אדם שלא יודע מה הוא רוצה מעצמו, והוא נפל כאילו מהחלל, זה עבם. אין ממי לדבר בכלל. אדם חייב להיות חדור מטרה, לדעת מה הוא רוצה מעצמו, מה מטרת חייו, לאן פניו פונות. אתם יודעים שהשורש של המילה אני, שאתה אומר אני, מה אתה מתכוון שאתה אומר אני? מי זה האני שבך? מה זה האני הזה? שורש של המילה אני מהשורש המילה אן. אן זה לאן, מה הכיוון שלך בחיים שלך? אני רוצה, אני, מה זה אני? אן, לאיזה כיוון פניך מועדות? שאדם חדור מטרה, קודם כל הוא הציב לעצמו מטרה, ואחרי שהוא הציב אותה, הוא חי אותה, וזה מה שאמרנו שבוע שעבר, שיתברר ויתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו, יש לו מטרה. הוא יודע מה אני צריך, מה אני רוצה, למה באתי. אחד נחת על הירח ולא יודע מה רוצים ממנו. שלחו אותו לשליחות ולא יודע מה השליחות. זה שליח? זה בן אדם לא נורמלי. אדם נורמלי ששלחו אותו לשליחות, הוא למד את השליחות, הוא מבין מה צריך לעשות, הוא יודע מה אסור לו לעשות, ושלחו אותו לריגול, הוא מבין למה, מה הוא צריך לראות, איזה נתונים מבקשים ממנו לדעת. מה זה? אחד הלך בו, רגע, מה רצו ממני? אחד הולך למכולת, מה אני צריך? לא זוכר מה אשתי אמרה. אדוני, אתה לא יודע מה אשתך אמרה, או שתלמד את זה בעל פה, שתיקח פתק. ללכת למכולת, ללכת לקניות בלי לדעת מה אתה רוצה לקנות? זו שטות. אם ללכת למכולת, רבותיי, בלי לדעת מה לקנות זו שטות, רבותיי, לחיות בעולם שלנו, בלי לדעת מה אתה רוצה מעצמך, מהי מטרת חייך, למה אתה חי, ולמה אתה מת? למה יצרו אותך בכלל? כוח אתה נוצר, כוח אתה נולד, כוח אתה חי, כוח אתה מת, כוח אתה תלך לשמוע, הכל על כורחך. אז בוא נעצור רגע.